בדור שלנו יש ניסיון מאוד גדול עם פחדים וחרדות. הרבה פעמים האדם פתאום נכנס לחרדות, לפחדים, הוא אפילו לא יודע למה. לפעמים יש דבר חיצוני שמעורר את זה, אבל גם שיש דבר חיצוני הוא מעורר אותו לא במידה נכונה, לא במידה הגיונית. בליקוטי מוהר"ן, בתורת תתווה, הוא אומר רבנו, מה גורם בעצם באמת לאדם לפחד? אומר רבנו דבר עמוק מאוד, הוא אומר, כשאדם מפחד, זה גזרו משמיים שהוא יפחד. כל פחד וכל חרדה זה גזרה משמיים. ולמה? ומה אנחנו יכולים לעשות כדי שלא יגזרו את זה? אומר רבנו, על ידי שאדם עושה חשבון נפש, איך הוא התנהג, איך הוא היה במידות, איך התגברו עליו התאוות. עצם העובדה שאדם עושה חשבון נפש, שאדם עושה חשבון נפש, זה נקרא שאדם עושה דין עם עצמו, משפט, הוא שופט את עצמו. האם כך היה ראוי להתנהג? ואז שהוא רואה שהוא טעה, הוא כעס, לא שמר על העיניים מספיק, התנהג לא יפה, דיבר לא יפה. כשאדם רואה את זה ואומר, אני מבקש סליחה ואני רוצה, תעזור לי שאני לא אפול ולא אגיע למצב הזה פעם נוספת, זה נקרא שאדם דן את עצמו. אומר רבנו, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. ובזה מבטל את הדין למעלה, מבטל מעליו את הפחדים ואת החרדות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.